יש לי בחור בא אליי בשאלת רב. אמר לי, אמא שלי יש לה צער גדול שאני נשוי לאשתי. יש לנו ילד וילד אחד בדרך. שאלתי את האישה טובה, אומר לי, הרב מלאך. אמרתי לו, ואיך אתם? באמת, כמה זמן אתם ביחד? אמר לי, הרב, אנחנו השתבח שמולה 9 שנים ביחד. אמרתי לו, נו, אז מה השאלה? הוא אומר, אני מת על אמא שלי, אמא שלי זה החיים שלי. ואמא שלי לא... מהרגע שאשתי נכנסה הביתה, עוד שהיינו חברים 3 שנים, לא כל כך אהבה אותה, אבל היא כל כך אישה טובה, אמא שלי חילוניה, אשתי דתייה מדי. ואני, החזיר אותי ככה בתשובה האישה הזו. בא מסכן, שאל אותי, אומר לי, הרב, היא כל כך אישה טובה, אני כל כך טוב לי איתה, אנחנו, תבין, אומר, אנחנו, אין לילה שאנחנו הולכים לישון במיטה, ואנחנו הולכים לישון עם רבנו ולא התפייסנו. אנחנו, אין דבר כזה, אני כל כך אוהבים אחד את השני. אמרתי לנו, אז מה השאלה? אומר, אמא שלי מצטערת, היא מצטערת מנה. היא אומרת לי, האישה הזאת מצערת איתך. אני אומר לה, אבל אמא, למה? הוא אומר, מה אני אעשה? אומר, אני, יש לי אחות, אנחנו בן ובת, אנחנו, הבת שלי, האחות שלי הקטנה, כבר גמרה את אמא שלי. אני ואמא שלי זה, אני לא רוצה לצער אותה, הרב, להתגרש. אמרתי לו, חיים שלי, בוא תן חיבוק, תנשק אותי. תראה איזה ילד אתה, תראה, בשביל לשמח את אמא שלך, אתה מוכן לצער את עצמך. שמע, אין דברים כמוך. אמרתי לו, אני חושב שזו שאלה, כן. הוא אומר לי, מה חסר לך בחיים? רציתי מה להגיד לו, מה שחסר לך, תתפלל שיהיה לך. מה אמר לי? הרב, אין משהו חסר לי. ואני אחכתי על שנייה, אמרתי לעצמי, מה אתה כזה משוגע? ברור שלא יהיה חסר לו. איך יהיה חסר להם כזה כבוד? ילד שמכבד הורים לא חסר לו כלום בחיים. ילד שעושה כבוד לאבא ואמא. אלוקים אומר, אתה חיבת את השותפים שלי. יש בשולחן ערוך הלכות שותפות. אתה חיבת את השותפים שלי, אני אכבד אותך. אתה נתת להם, אני אתן לך. אתה עשת למענם, אני אעשה למענך. אתה השלמת להם, אני אשלים לך. אתה חייכת להם, אני אדאג שיחייכו אליך. אני אחייך לך. השתבח שמו לעד, כמה כבוד צריך לעשות לזוג הזה. כמה צריך להעריך אותם. נכון, אתה, אולי עכשיו הורים שלך לא בסדר, נו, יש תקופות. אתה כועס, אני מבין אותך. אתה פגוע, אני איתך. אבל תשכח כמה טוב הם עשו לך. יש הורים לפעמים קצת, איך הורים קצת, קצת איבדו את זה. קצת השתבשה דעתם. קצת לא מבינים כמוך, הם קצת מבינים אחרת ממך. יכול להיות שאתה פגוע, אתה קצת כועס, יכול להיות, מותר לך. אבל אל תשכח מי עשה בשבילך. אל תשכח אחרי הכל מי ימות למענך. לא תמיד יש הבנה בין הורים לילדים, כמעט ואין לגמרי. אבל כמה אני אומר לה, תעריכו אותם, תאהבו אותם,